אנרגיית לוויין ענה במסלול מעגלי. טוב, איפה אנחנו כאן? אנרגיית לוויין ענה במסלול מעגלי. אז נחזור קצת למה שאנחנו למדנו באנרגיה. אנרגיה כוללת היא סכום של שלושת האנרגיות. זה אנרגיה קינטית ועוד אנרגיה פוטנציאלית כבדית ועוד אנרגיה פוטנציאלית אלסטית. כאשר מדובר בכבידה, כמובן שאין לנו אנרגיה פוטנציאלית אלסטית, לכן מדובר על אנרגיה פוטנציאלית כבדית ואנרגיה קינטית בלבד. אז כשאני מדבר על אנרגיה כוללת, הכוונה אנרגיה פוטנציאלית כבדית ואנרגיה קינטית. שווה, אנרגיה קינטית זה mv בריבוע חלקי 2, ועוד אנרגיה פוטנציאלית כבדית, בסרטון הקודם הסברתי פיתוח, זה מינוס gmm חלקי R. סכום של שני אלה, אנרגיה קינטית ואנרגיה פוטנציאלית כבדית, זה אנרגיה כוללת. שוב, מדובר על לוויין שהוא נע במסלול מעגלי. זאת גישה של אנרגיה, שכולל אנרגיה. כרגע אנחנו נעבור לשיקולי כוחות, אני אכתוב בצבע אחר. הלוויין שנע במסלול מעגלי סביב כדור הארץ, הוא כמובן כל כוכב לכת אחר, הכוח שפועל עליו הוא כוח כבידה GMM חלקי R בריבוע, ולפי חוק שני של ניוטון הוא שווה ל-MAR, או זה שווה ל-MV, בואו נכתוב ככה, שווה ל-m v בריבוע חלקי r. מביטוי הזה אני מבודד את m v בריבוע. מפה נובע ש-m v בריבוע שווה ל-g m m חלקי r. ביטאתי את זה כדי להשתמר, כדי להחליף את האנרגיה הקינטית במשהו דומה. הרי זה mv בריבוע, אז למה שווה אנרגיה קינטית לפי ביטוי הזה? מפה נובע שאם שני אגפים של המשוואה אני מחלק ב-2, גם את זה ב-2 וגם את זה ב-2, אני מקבל ש-mv בריבוע חלקי 2, שזאת אנרגיה קינטית, היא שווה ל-g m m חלקי 2R. אז כרגע מה שאני עושה, אני לוקח את הביטוי לאנרגיה קינטית שקיבלתי כאן, ופשוט מציב אותו במקום אנרגיה קינטית הזאת. מה יוצא, מה אני מקבל מפה? אני מקבל ככה. נעשה קו הפרדה, שאנרגיה כוללת E total היא שווה. במקום אנרגיה קינטית הזאת, אני מציב את הביטוי שלו, כלומר פלוס G M M חלקי 2R ועוד מינוס G M M חלקי R. אם משמיטים סוגריים, אז המינוס יוצא, אנחנו מקבלים דבר כזה, מינוס G M M חלקי R. אם תסתכלו, אם זה שלם, אז זה חצי ממנו. כלומר, שלם שלילי וחצי מהשלם חיובי, אז התוצאה היא מינוס G M M חלקי 2R. הביטוי הזה מתאר אנרגיה כוללת של הלוויין שנמצא, שנע במסלול מעגלי סביב כדור הארץ או כל גוף שמימי אחר. אז זאת אנרגיה כוללת. אם זאת אנרגיה כוללת,
כמובן שאני יכול לרשום גם שאנרגיה קינטית, כמו שאנחנו קיבלנו כאן. טוב, אני ארשום את זה בנפרד. אנרגיה קינטית של הלוויין שמקיף את כדור הארץ במסלול מעגלי, היא שווה ל-GM, M חלקי 2R עם סימן פלוס. אז אם מבקשים לחשב אנרגיה קינטית של לוויין, אפשר להשתמש או ב-MV בריבוע חלקי 2, אם יש לנו נתונים, או אם ידוע רק רדיוס, אז אנרגיה קינטית של הלוויין אפשר למצוא בדרך כזאת. מזכיר, אנרגיה כוללת היא שלילית, כי אנרגיה פוטנציאלית כובדית שווה ל-0 באינסוף, ודרושה אנרגיה כדי להביא לוויין ממסלול סביב כדור הארץ, למשל, עד לאין סוף. אז אנרגיה הזאת היא שלילית. עד כאן אנרגיה כוללת ואנרגיה פוטנציאלית כובדית וקינטית של לוויין הנע במסלול מעגלי.